יותר גדול. מה שאתה אומר, סטטיסטית אני מסכים איתך, אבל זה לא מחייב, זה רק מה שאני אומר, זה הכל. מה שאני אומר... זה מחייב, לא נכון. זה מחייב שאתה תבין את ההקדמה הזאת, בין דרך העלה ובין דרך הספר. אתה בכל מקרה חייב לעבור דרך המסלול הזה של ההבנה הזאת. אני מסכים, לא על זה אני מדבר. אתה אומר שבוא נדבר. על הדרך, על הדרך, על איפה זה יכול לקרות. מה הוכחה שאתה צודק? מה הוכחה שאתה צודק? שמישהו הגיע לזה לפני של הספר. הראשון הגיע לזה מאיזה מישהו, לא זה... אתה יודע, אולי הוא פגש איזה מישהו שלא ראש נוסף. אולי, אבל הראשון שפגש אותו... הוא עושה את ההשלמות בראש, הוא רק מתאמץ יותר. ונניח שהיה ראשון. הוא מתאמץ יותר. נניח והיה ראשון, לא משנה אם רבי נחמן, לא משנה מי. היה ראשון, ותגיד לי, לא, הוא למד ממישהו. אז זה שלמד ממישהו, הוא למד ממישהו. בסוף מישהו למד מעצמו. אבל מה עכשיו אתה עושה? אתה עכשיו מצמצם את מה שאמרת קודם, אתה מסתייג. כי אני הסברתי חוקיות מסוימת, ואתה אמרת שהיא לא מחויבת, שהיא אפשרית. נכון. עכשיו אתה כאילו מסתייג, אתה אומר, לא, לא, לא התכוונתי לזה, התכוונתי להגיד שיכולת להגיד על אותו הבנה גם בלי רבי נחמן. כשאתה אמרת קודם, אתה אמרת שלא רק רבי נחמן, יכול להיות טריגר, שיכולת להבין את הספר של רבי נחמן דרך עלה של עץ. דרך התבוננות בעלה של עץ. אז זה אנחנו מסכימים. אז זה הכל זה. אבל לא. אבל קודם, אבל על זה גם אני מסכים. אז אין מחלוקת. לא, אז... כשאתה קודם אמרת שמה שאמרתי זה אפשרי ולא מחויב, אתה התכוונת שכל מה שאני אומר זה אפשרי ולא מחויב. כל מה שאמרתי... אני הסברתי פה הסבר ארוך, ואתה אמרת זה אפשרי ולא מחויב, נכון? הסיטואציה עצמה. כן, אבל אני הסברתי סך... אתה מדבר על התהליך. אני הסברתי לוגיקה מסוימת. התהליך כזה... אתה הוספת על מה ש... מה? התהליך עצמו, הדרך של ה... אולי, אני לא יודע. אני רוצה להוסיף משהו. אני רוצה להוסיף משהו. כשמישהו אומר על משהו שזה אפשרי וזה לא מחויב, זה בסדר גמור בתנאי שהוא עצמו מבין. אני רוצה להבין גם את זה השני. כן, כמו נגיד שאתמול שאתה לך להגיד משהו, ואמרת, אני יודע שאני לא בטוח בזה, אבל רגע, אבל אתה מבין למה גם ההפך של מה שאתה אומר נכון, תוך כדי שאתה אומר את המשפט? לא. גם בלי להבין. גם את זה אתה לא מבין. סבבה. בסדר. גם בלי להבין. לא, אני מבחינתי, אני מבחינתי... למה? כי מה יבין? כי מה יבין? יש אחד שמאמין שהכל אחד, אז כל מה שאומרים לו אומר, אני מאמין שזה אחד, זה גם ההפך נכון. ויש אחד שאומר, לא רק מאמין שזה אחד, זה גם יכול להסביר לך איך ההפך שלו נכון. זה ברור שמי שיודע להסביר... אז החוויה היא אחרת, נכון? יש אחד שאומר, אני מאמין... אם אתה יודע להסביר, זה אצלך בחוויה. נכון. בסדר, אוקיי, עכשיו בוא נתקדם. עכשיו, מה שאני רוצה כאילו... עכשיו, כמו שאמרת... אף על פי, אבל לא משנה. אני רוצה להגיד כמו, בוא תן את 10 הדיברות, אני אסתדר. נתתי לך. 3,000 דיברות. לא, לא בקטע של סיפורים. כמו שכאילו... רגע, תעצור. מה אמרת? אמרת, תן לי 10 הדיברות, אני אסתדר. רגע, אמרת, אולי אתה כרגע, ונניח שאני נותן עכשיו את 10 הדיברות. מה אתה חושב שיקרה? נגיד שעכשיו נתתי לך את 10 הדיברות הנכונות. נגיד שעבדתי לך אדום, נותן לך את 10 הדיברות. זה תלוי לי בחוזר שלי. רגע, תעצור. אבל אתה חושב שתוך כמה זמן תבין שאת הכל? אולי 10 שנים, אולי 15 שנים. אז אולי נתתי לך את 10 הדיברות ואתה כבר מבין אותם. למה אתה אומר לי, תן לי את 10 הדיברות, הכל יסתדר? אני טוען שכבר נתתי לך והדברים מתחילים כבר להסתדר. זה לא אמרתי שלא. לא, אבל אמרת, תן לי שאני אסתדר. אני כבר טוען שנתתי וזה כבר אתה בתהליך של הסתדרות. אני לא אמרתי שזה בסדר. אוקיי. אני פשוט, אני כאילו קיבלתי ממך 3 דברים. כאילו שבשבילי זה צום ברזל, נקרא לזה, כאילו, בסדר? אחד להגיד לעצמי את האמת, אחד לפרק אמונות, ואת ה... עושה אותו דבר. כן, שגם החייב והאפשרי שזה עובד. אבל זה כלים שאני עובד איתם. נכון. ובאמת, כאילו, עוד הפעם. תעשה את זה כפול 3,000, תקדם את המהלך ב-3,000. בסדר, אני עושה את זה ואני רואה את זה, ובסדר, אני כאילו, יש לי התקדמות, אני מסתכל על הדברים אחרת, אני רואה את הדברים אחרת. אני אתן לך דוגמה. איכותי, כאילו, זה לא שהיה לי את זה לפני, כאילו, לא היה לי את זה לפני זה, אבל פה אני יכול להיכנס בפנים יותר. יש לך את המסטרקצ'ר אחר. כן, אני יודע על מה אני כאילו מדבר עכשיו, כאילו, מה אני כאילו תופס. אוקיי. אז מה אתה בא לומר? אז יש לך את 10 הדיברות. כל מה שאנחנו מדברים זה 1 מהדיברות. עכשיו אני רוצה לתת לך את 1 מ-10 הדיברות, הדיברה ה-11 שאותה לא יישמת עד היום. יישמת באופן חלקי. עכשיו בוא תסתכל. אתה קודם התחלת לשאול שאלה. אני רוצה להסביר את זה עוד פעם. התחלת לשאול שאלה. כשאתה שואל שאלה, אתה שאלת אותה בתום לב, נכון? בעיקרון. כן, נשמע, הרבה אנשים רוצים והולכים ויכולים לחליבות. תעצור. אתה כל כך שאלת אותה בתום לב, עד כדי כך שכשהפרעתי לך,
אתה אמרת, למה הוא מפריע לי? אני בתום לב שואל שאלה, למה הוא מפריע לי, נכון? למה הוא מפריע לי? רק טיפה. אמרת, בתום לב אני שואל, למה הוא זה? מה, הוא לא יכול לתת לי תשובה? נכון? עכשיו, אתה כל כך שאלת בתום לב, ולכן אני מסביר לך בתום לב, שאתה תתרכז איתי. אם אתה באמת רוצה את התשובה האמיתית לכל שאלה שהיא, תבדוק אם השאלה נכונה. כשאתה מתחיל שאלה, ואני קולט שהמשפט הראשון כבר הוא לא נכון, אני בא לתקן אותך. אז מה אתה אומר לי, תלך? אז אבל באתי לתקן אותך. אבל זה אתה יודע, זה אני לא יודע. איך אני... אם אני בא לשאול שאלה, נכון? זאת אומרת, אם אני בא לשאול שאלה, זאת אומרת, יש לי איזשהו חוסר, נכון? אני יכול גם לא לשאול את השאלה, אבל עדיין יהיה לי את הארק. החוסר נובע מזה שהמידע שבידך שגוי. חלקי, אומר הוא בראש הוא מישמיש. נכון, אז אני רוצה לפתור עכשיו, תסתכל, נגיד שעכשיו אתה בעבודה, מישהו בא אליך ואומר לך, אני רוצה שתסדר לי פה ופה איזה משהו, ואתה מסתכל, ואתה אומר, רגע, אין שם בכלל את הדבר הזה. הוא כאילו אומר, אני רוצה נגיד שתתקן לי שם משהו, ואתה אומר שאין שם בכלל את המשהו. האם אתה ממשיך לפתח את הדו שיח על זה, או שאתה אומר לו, רגע, אבל אין שם את זה. מה אתה מבלבל? עכשיו, אם אתה עוצר, אני אגיד לך, מה, אתה לא יכול... אני אומר לך, אבל מה, בסך הכל שאלתי מה לעשות עם הבעיה, אבל אתה אומר, אבל אין בעיה. מה שאני בעצם, אני רוצה לשנות לך משהו, תרכז, שכשאתה שואל שאלה ואתה מחפש את התשובה, בוא תעשה ניסוי. שאתה לא מחפש תשובות, שה-30 שאלות הבאות שקופצות לך לראש, אתה לא מחפש תשובה לשאלה. אתה בודק האם השאלה נכונה או לא. כאילו, אתה בודק, מה רציתי לשאול? רגע, זה נכון מה שאמרתי? אל תחפש לי תשובה. זה המפתח. זה נקרא, ולמה זה כלול? כי זה נקרא לחפש את האמת. זה נקרא לא להאמין, כי אתה לא מאמין לשאלה. אם אתה שואל לשאלה ואתה מחפש תשובה, מה בעצם עשית? האמנת לשאלה. ודבר נוסף, זה נקרא, האם זה אפשרי או מחויב? כי ברגע שאתה כבר הולך לחפש תשובה, אתה בעצם אומר, השאלה מחויבת. אבל אולי היא רק אפשרית, אולי השאלה לא נכונה בכלל. לא, אם אני יכול להגיד שזה אפשרי, ואני חושב כאילו תשובה אפשרית. לא נכון. אם אתה היית מבין שזה אפשרי, אם אתה באמת מבין שזה אפשרי, זה אומר שאתה מבין שזה לא שאלה. אם אתה מאמין שזה אפשרי, אז אתה מחפש תשובה. אבל אם אתה מבין שזה אפשרי, זאת אומרת שאתה מבין למה זה לא בעצם... אתה מפספס כנראה. אתה מפספס משהו מאוד פשוט. אני טוען שכל השאלות שלך נובעות מזה שאתה לא דובר אמת, מאמין, והופך את האפשרי למחויב. כל השאלות באשר הם. מה אמרת? אני נומד את השלושה דברים שלך. אמרת לדבר אמת, לא להאמין, ולא להפוך את האפשרי למחויב, נכון. נכון? אני אומר שמה שאתה מפספס זה שכל השאלות בעולם, בכל הנושאים בעולם, נובעים מזה שבן אדם לא מדבר את האמת, הוא מאמין והופך את האפשרי למחויב. זה, תקלוט מה אני מסביר לך, אני כאילו נותן לך פה קטע שעוקף את כל השאלות, את כל הרצונות, בקשות, לא נורא. זה דבר שאני אומר לך, כאילו... רגע, תסביר אותו. איך אני פועל בעולם עכשיו, כאילו? מה עשית עכשיו? שאלת שאלה. עוד פעם שאלת שאלה, אתה מבין? תעצור, אמרתי לך, תקבל על עצמך שאתה בודק מאיפה השאלה באה. אתה כאילו מחפש, עכשיו ששאלת, נכון שרצית תשובה? נכון, את האמת, אתה רצית תשובה, אמרת, תן לי תשובה לשאלה. אבל תשאל, האם באמת השאלה נכונה? הבנתי כמו שאלה, כמה פעמים אמרתי. אז למה? לא, שנינו יודעים שאתה לא הבנת. אבל זה כאילו, אני צריך לדבר. כאילו, אני רוצה, אני אדבר איתך, מה אני יכול, כאילו, שתוק. עדיף שלא יהיה לך שאלה ולא תדבר איתי, בסדר? תקשיב, אתה לא באמת צריך לדבר איתי, תקשיב משהו, אני אסביר לך משהו, גם קודם יש לנו את זה בווידאו. אתה אמרת, כן, הבנתי, אין שאלה, אין תשובה, אין זה, אין זה. זה לא נכון. קודם כל, אל תגיד דברים שאתה לא בטוח בהם ב-100%. זה דבר ראשון. דבר שני, זה גם לא נכון ההבנה הזאת. אתה מבין דברים במעופל. אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, אתה, מה הוא שואל? הוא שואל את השאלה שהוא שואל מהיום הראשון שנפגשנו. הוא שואל, הוא מנסה בסוף, רוצה שניתן לו כללים שלפיהם הוא צריך לחיות. דרך. הוא רוצה, הוא אתה בסוף רוצה להיחס במשהו. בוא אני אסביר לך. אני מסביר לך את השורש של מה שאתה שואל. אתה אומר כזה דבר. קראת מלא ספרים רוחניים, שהסבירו לך שהכל אחד, זה נראה לך מגניב, רעיון מאוד יפה. אתה אומר, אבל אתה לא מצליח פרקטית לאחוז עם, לעבוד ככה. כי אם אני אומר שהכל אחד, אז למה לעבוד? כאילו, אתה לא יכול לחיות, אתה לא יכול לדבר, כאילו זה מצמצם אותך. הוא מפריד בין זה לבין זה. זה נקרא האחדות השקרית, נכון? זה נקרא האחדות השקרית, ואם הוא יבין את זה. ואתה יודע מה ההוכחה? שהספרים שקראת לא היו מספיק טובים.
שעובדה שעוד לא הבנת את הנקודה הספציפית הזאת. כל הספרים שקראת על האחדות, הרוחניות, הם בעצם הוציאו אותך מהמשחק של החיים. הוציאו אותך, נטרלו אותך, אמרו לך זה אחד, זה שווה, זה לא טוב, זה לא רע, זה לא פה, זה לא שם, נטרלו. עכשיו, ואתה אומר, איך אני יכול את הדבר הזה ליישם אותו פה בעולם? זה בספר נקרא האחדות השקרית, שהיא הפוכה לעולם שלנו. עכשיו, אני מדבר על דבר חדש, אני מדבר על נושא אחר, שהשאלה שלך היא מובילה להבנה הנוספת. עכשיו, רגע, רגע, קודם כל זה נכון שההבנה שאין הבדל בין המפרדות לאחדות. לא, השאלה שלו, הוא בקונפליקט, אתה תכלס בקונפליקט, נועם שפגשת אותי, היום יש לך קונפליקט מרכזי. הקונפליקט המרכזי הוא זה איך מחברים את כל מה שלמדת עד היום לעבודה בבוקר. כן. זאת שאלה למפתח. איך מחברים את ההבנה שהכל אחד להבנה שאתה אומר זה טוב זה רע? אם אני לא צריך כלום, ואני יכול מהכלום להיות מאושר כביכול, מי זה שקם ועושה? למה אני מעדיף את זה על פני זה שאני יודע שזה עובד יותר, זה אותו דבר. אבל אני עדיין יש לי עדפה מסוימת, למרות שהיא שטיחה והיא ירדה במינון והיא ירדה בכל, אבל עדיין אני מעדיף את זה. זאת שאלה, זאת תשובה פשוטה. כי היא ירדה לפי כמה שהבנת, ולפי מה שלא הבנת, היא קיימת, ההפרדה. אתה הבנת ב-90%, אז ב-90% אתה לא עושה הפרדה, וב-10% שאתה עושה, זה הולך לעבוד ורוצה ומחליט. מה זאת תשובה פשוטה? ואז אני מרגיש כאילו... רגע, אז הבנת את התשובה? כן, זה תשובה פשוטה. אבל אז אני כאילו מרגיש שאני מן על שתי סירות, כאילו, אני לא פה ולא פה, ואני מיש-מיש. או שפתאום יש לי קצת יותר תשוקה, אז אני קצת מתאמץ עליה. אתה תודעה, נכון, אתה תודעה שחובה קונפליקט בין תפיסה שאומרת הכל אחד לבין תפיסה שאומרת יש נפרדות. ואתה חווה שלפעמים אתה 30% באחדות, לפעמים 98%, ומאחוז מסוים טוב לך, שווה לך, ומאחוז מסוים אתה בין טוב ורע. יש לך את שתי הזה ואתה נקרע ביניהם. כי כשהיית רק בנפרדות, אמרו לך לך לאחדות. עכשיו אתה באחדות, אתה אומר, אבל מה אני יכול לעשות עם זה? אני גם רוצה לאכול. מבין? אז אתה בקונפליקט. זה מרון, זה קצת גם כמו המאכול של החבורות, זה שם איתם. ואז כן, זה כאילו די, זה אצלי אני, זה בעיה של שנים. אני תמיד שאלתי את זה כמו שאני שאלתי את השמים, למה אני לא רוצה? כאילו, כמו שצריך. הרבה פעמים, תקשיב, הרבה פעמים שיש לך מורה לא טוב, אז הוא יותר דופק אותך מאשר עוזר לך. הצד שלי הוא גם תמיד עוזר לך במשהו, בסדר? עכשיו תסתכל, אתה נגרם לך נזק מהיבט מסוים, בגלל כל הספרים הרוחניים שלמדת נגרם לך נזק. מה הנזק? נזק כל כך חמור, שלי עכשיו יותר קשה להסביר את עצמי. למה יותר קשה להסביר את עצמי? כי תסתכל. יש לי דוגמה לזה, במונת הכי מדעת. יש לי דוגמה לזה מהפייסבוק. היום מישהו שם שאל שאלה, למה לא עושים קבוצה למתחילים ומתקדמים? כן, שאל את זה? מישהו. לא אכפת לי ממישהו, לא זוכר את השם. מישהו עלה את הנושאים. לא משנה, חברים, לא משנה, בוא נתקדם. כן. עכשיו, כשבן אדם שואל, למה לא עושים קבוצה למתקדמים ומתחילים? זאת אומרת, שהוא מניח שיש בזה מתקדמים ומתחילים. עכשיו תסתכל, לכאורה, נגיד שעכשיו נתפוס בן אדם מהרחוב, ונביא אותו לפה.